גשם יורד וזה חורף, תל אביב חסומה בדם חיפה. שב ילד שב, אני אומר לך שב, ושנינו נוסעים לדרכי עפר. מביט מבעד לסגוגים, יש לנו ארץ, למה עוד אחת? בחוץ שקיעה של יום שני, ערבים מתפללים כי איזה חג. חבר ממסע כזה בחורף מסתכל לי, רגליו קצרות אבל ראשו חכם. שנינו במנוסה, כל פוזז הוא אומר, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם. מביט מבעד לסגוגים, עיניים יש לו רגישות, כן, כן. מוזר לך אויב עזר, נראה לו אנושי וגם פוחד. יש לי אישה, זאת האימא שלך. ניסה, ניסה, אולי נגיע עד מחר. אם לא נעד, לא נביא, לא נשים למפרטים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע, נגיע, נגיע לארץ חדשה.